שלום לכן, אנו בתוכנית השנייה של עושות סדר, והפעם על תרבות השכול בישראל. איתי באולפן, דוקטור יונה ברגור, חבר הוועד המנהל של פורום המשפחות השכולות, שלום יונה, תודה שהצטרפת שלום. אלינו. וטליה לבנון, מנהלת הקואליציה הישראלית הארצית לטראומה, תודה טליה, תודה שהצטרפת אלינו. אני רוצה להקריא לכם כמה שורות מתוך מגש הכסף שכתב נתן אלתרמן, והוא אחד הטקסטים המכוננים של החברה הישראלית. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים. יענו לה, אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו ונפלו לרגליה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. נדמה שמאז ועד היום אנחנו עומדים שטופי דמע, אבל גם מלאי קסם, אל מול השכול, אל מול הכאב הזה. תרבות השכול הפכה להיות לגורם מעצב בחברה הישראלית, גורם שלפעמים משמש אפילו כהסבר פוליטי, בין אם לזכות העם היהודי על הארץ, בין אם ליציאה למלחמה, בסוגיות של שלום, של ביטחון. השכול הפך להיות לעניין מאוד מרכזי. אז לפני שנשוחח על כך קצת יותר לעומק, נצפה בכתבה שהוכנה בטלוויזיה החברתית. בספרו קהילות מדומיינות, מתאר בנדיקט אנדרסון את קברי החייל האלמוני כסמל רב עוצמה של הלאומיות המודרנית. גם אצלנו, הזיכרון והשכול בשירות האתוס הישראלי. בתי העלמין הצבאיים שמתמלאים בעשרות אלפי מבקרים, מהווים כעין בתי כנסת של הישראליות. אך תרבות השכול שתמיד הייתה מדורת השבט, נסדקה בשנים האחרונות. עם השנים אתה חייב להתמודד לבד, ומאותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתה מקשר אם ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רצינו את זה. רק מישהו עשה טעות, אז תבואו תבקשו סליחה. נמאס מהקלישאות האלה, מה אתם רוצים לנקות את המצפון שלכם שאתם אומרים, הם במותם ציוו לנו את החיים? דמם שנשפך על רגבי אדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. הייתה לי אכזבה מאוד מאוד גדולה מיום הזיכרון. מה שאני זוכרת ממנו זה שהופכים אותו למפגן פוליטי באיזו תורה. שר הביטחון כותב לי איזה איגרת מטומטמת שאני צריכה לשמוח שהבן שלי מצטרף לחללי צהל בתור גיבור. הבן שלי לא היה גיבור, הוא היה איש מילואים שעשה את מחויבותו. ורוב הנופלים, אני רוצה להגיד לך, הם לא גיבורים. גם פרופסור יגיל לוי מתאר בספרו היררכיית המוות תיאוריה חתרנית ומרתקת על שינויים שחלו בתיעדוף מחיר הדמים שהחברה הישראלית מוכנה לשלם בעימותים צבאיים. כשקורה לך אסון כזה, אתה בעצם, כל העולם נזבע בשחור. בלב פנימה, כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי. זה כבר עצב, זה כבר מחלה כרונית. הלב כבר שבור לנצח. חלק מהשינוי שחל בתרבות השכול הוא הופעתם של טקסי זיכרון אלטרנטיביים שמפרקים את הקשר הגורדי בין השכול ללאומיות. אני הרבה שנים, המון המון שנים לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור. ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. מערב פסח, לקראת פסח, יש ירידה דאון כזה שנכנס למשפחה, שהשיא שלו הוא ביום העצמאות. במדינה הזאת הם חושבים שביום הזיכרון הם עשו לנו משהו גדול. לא, הם לא עשו, הם עוד לא ביקשו, אני עוד לא שמעתי את המילה סליחה מאף אחד. אני רק שמעתי איזה גיבורים. איזה גיבורים? מה אתם עושים זילות במילה גיבורים? תהליכי השינוי בשיח המשפחות השכולות מלמדים דווקא על התבגרותה של החברה הישראלית. הטקסים, המשפטים מלאי הפאתוס, מתחי הכבוד,
כולם חדלו מזמן למלא את החלל העצום שנפער בחייהן. ובכלל, כדאי היה שכחברה ניתן מקום לשיח האישי הממושטר תדיר על ידי ההיבריס הלאומי. יונה, איך אתה מתייחס לדברים של נפתלי בנט? אמנם דם הנופלים הוא זה שמשקה ומרווה את האדמה ומאפשר את צמיחת העם וביטחון, ביטחונו של העם? הארץ הזו לא חייבת להרוות את צמאונה בדם הנופלים. היא צמאה לדם הנופלים? בכדי, אם נאמר שהאדם מרווה את האדמה, ודאי שיש להניח שהיא גם צמאה לדם. אני נוטה להאמין ולרצות בתור אב שכול שבנו נהרג, נפל בעת שירותו הצבאי לפני 19 שנה. אני רוצה להאמין שאפשר לוותר על ראש הסלע, קצת פחות לעלות על ראש הסלע, על מנת שלא יהיה קבר במורד. תליה, אולי אנחנו זקוקים לצידוקים האלה של הדם המרווה את צמאונה של האדמה, להתייחס אל העניין הזה של השכול, כאילו אין דרך אחרת. כמו שאמר בנט, כדי להצדיק את המחיר ששילמנו, ואולי אפילו את המחיר שכנראה עוד נשלם, כי אנחנו נמצאים בסיטואציה כזו, אולי זאת הדרך שלנו, של פוליטיקאים, שנותנים הנחיות להתמודד עם הכאב שנגרם פה, שהם יוצרים לעתים. אני אשת מקצוע, ואני העיר את הזווית הזאת של בבקשה. הצד הזה, ואני חושבת שאבל הוא דבר מאוד מאוד פרטי, ומאוד אישי, וזה צריך לזכור את זה. וכשמשתמשים בנושא של אבל לאיזשהו צורך, אני חושבת שתמיד צריך לחשוב על המשפחה שנמצאת בצד השני, ולהתחשב בצרכים שלה וברגשויות שלה. כן, אבל פה אנחנו רואים שימוש במשפחות עצמן. עכשיו משני הצדדים, מצד אחד אנחנו רואים למשל את פורום המשפחות השכולות שאומרים ויצאו בקריאה מאוד נחרצת, אנחנו לא רוצים אתכם איתנו, אנחנו לא רוצים שיתווספו אלינו למעגל הזה עוד אנשים, לכן חייבים ללכת לכיוון של הידברות ושלום. מן הצד השני אנחנו רואים ארגונים אחרים שאומרים בשביל למנוע מצב של נופלים נוספים, אין מנוס וחייבים לצאת למלחמה, דם נוסף יישפך בדרך לשלום. והפוליטיקאים משתמשים במשפחות עצמם, באבלים, בהורים ובבני המשפחה השכולים. שוב, אני באה מהשטח. אני מנהלת ארגון שבמשך השנים פיתח ומפתח יחד עם המגזר הראשון, עם הממשלה, שירותים לטובת שכולים, באשר הם דרך אגב, לא רק בנושא של שכול צבאי. ואני חושבת שהרבה מאוד השתנה בארץ מאז 91 ועד צוק איתן, כל מה שבאמצע, אבל צוק איתן גרם לשינוי מאוד גדול בתודעה הישראלית לגבי הפגיעות והחשיפה של כולם, כולל כל מי שחי כאן וכל מי שחי על ידינו. בגלל שטילים התעופפו גם לכיוון תל אביב? בגלל שטילים התעופפו לכיוון הבדואים, לכיוון תל אביב, לכיוון הערבים בצפון, התעופפו ב-2006, בגלל שהתרחישים של פיקוד העורף זה שימשיכו להתעופף, בגלל שגם השכנים שלנו נפגעו, ואני חושבת שאחד הדברים שכולנו היינו רוצים לראות, זה יותר באמת חינוך, גם היכולת לאנשי המקצוע חינוך להתמודדות, גם למשפחות, אבל בעיקר יותר חמלה. יש חמלה בהתנהלות הפוליטית מול המשפחות השכולות? או שיש פשוט שימוש ציני? זה מעורב מאוד. החמלה היא של הציבור. והפוליטיקאים. הם הרי אלה שמקבלים את המיקרופון. הפוליטיקאים הם משתמשים בשכול לצרכים שלהם. אבל אני חייב להגיד שהשכול אצלנו בחברה הישראלית זוכה למעמד מיוחד בציבור, ולכן גם הפוליטיקאים מגיבים על הנושא הזה. אני יכול להגיד במפורש שגם בחברה הפלסטינית לשכול יש מעמד מיוחד, ולכן גם להם מותר להתבטא גם
לא בקונצנזוס הרגיל, כמו שגם אנחנו לא לגמרי זהים עם הקונצנזוס הרגיל. נצפה בדבריה של רובי דמלין, אם שכולה, חברה בפורום המשפחות השכולות, על רקע מיצג הקברים של הפורום, מיצג ממש מן התקופה האחרונה, מיצג מטלטל ומטריד במיוחד. בבקשה. This is a room which is a monument to future victims of the conflict. And so we created a coffin, which is in a room 2 meters by 2, with mirrors, so that when you look through a hole in the wall, you see hundreds of coffins, well, really hundreds of monuments, which say, we don't want you here. And that's really the message that we want to give. And we want people to vote for an alternative to the violence. What we want is for anybody that comes into the next government to understand that without some form of negotiation, there will just be another war and another 2,000 people who will have a reason to hate from Gaza, and another 70 families who will never be the same and whose heart will always be broken. תליה, כשאנחנו שומעים את רובי שמתארת את שורת הקברים המתרחבת, אנחנו חושבים על המתים שלנו, כמובן. מה עם המחיר שמשלמים האחרים? האם אנחנו מתמודדים עם העניין הזה של המחיר שאנחנו משיתים על האחר, עם האחריות שלנו? זה משהו שעולה בחברה הישראלית בהתמודדות עם שכול? תראי, אם את מסתכלת אחורה על צוק איתן, אמרת קודם שהמיקרופון ניתן לפוליטיקאים. המיקרופון לא ניתן רק לפוליטיקאים. הוא מסתכל על הכל, התמונות מראות את הכל, והשכול גם פה וגם שם, והצער גם פה וגם שם, נכנס לכל בית. ואני חושבת שזה עניין מאוד ערכי, איך מגדלים דור חדש, לראות איך מתמודדים באמת עם המחיר שלה. אבל השיח החברתי שלנו שעוסק בשכול, אנחנו שומעים בו קולות בודדים שמתייחסים לצד השני, ואלה הקולות של הפורום, שמתעקשים לומר, אנחנו לא לבד בכאב הזה, יש פה גם מן הצד השני אנשים שחווים את אותו כאב, בני אדם הם בני אדם. החברה הישראלית, בהתמודדות שלה עם הטראומה הזו של האובדן, הבלתי פוסק מיום הקמת המדינה, האם אנחנו מסוגלים להתמודד עם המחיר שאחרים משלמים? אני חושבת אני מאוד מעריכה את הפורום, אני חושבת שלא רק הפורום מתמודד עם זה. אם את תעשי סיבוב בעוטף עזה ואת תראי איך אנשים, או תשמעי איך אנשים מתייחסים למה שהיה רק לפני 15-16 שנה באזור, כשהיה דו-קיום והיו יחסים אחרים, אני חושבת בגעגועים רבים, והם מתייחסים לזה, וגם הדור הצעיר שלא זוכר את זה מתייחס לזה. אז אני חושבת שיש הרבה אנשים שמתייחסים לזה, אולי זה לא מגיע לתקשורת, אני חושבת שהמודעות למחיר היא גדולה. היא גדולה. יונה? הרציונל של הפעילות של הפורום, שהם כולם משפחות שכולות, ישראליות ופלסטיניות, הרציונל הוא, וכך אנחנו באים לכיתות בבתי הספר התיכוניים, כיתות י' א' י' ב', שאנחנו קוראים לזה מפגשי דיאלוג, ובמפגשים האלו, במיוחד החברים הפלסטינים, באים ואומרים, הדם הוא אדום גם אצלנו וגם אצל הישראלים. והדמעה היא מלוכה גם אצל האמא הישראלית וגם אצל האמא הפלסטינית. וכשאומרים את הדברים האלו, לנו, זה מובן לחלוטין. לתלמידים, זה לא מובן. זה לא מובן, אבל הם שומעים, ואנחנו רוצים להאמין שזה מתקבל אצלהם, לפחות מתקבע באיזשהו קונטקסט שישאר אצלהם. יחד עם זה, וכאן אני חושב שאני יכול לפנות אלייך, אנחנו מנסים ללמוד איך להיות הורה לילד מת. נכון. וזה, זאת השאלה, וזה משהו לגמרי לגמרי אישי, אבל יחד עם זה אני מקרינים את זה לציבור. אבל הציבור מסתכל על המתים האלה כאל גיבורים וכמעט מושא לחיקוי. ונשאלת השאלה אם במקרה הזה לא שמים אתכם על איזשהו כאן גבוה, את ההורים השכולים, ואומרים כולנו רוצים להיות גיבורים. ואם הגיבור הוא המת, אז אולי אנחנו בעצם מקדשים בכלל את המוות, ולא במותם ציוו לנו את החיים, אלא במותם ציוו לנו חיים שמטרתם רדיפה אחר המוות.
אני חושבת שיונה שם דגש על נקודה מאוד מאוד חשובה, וזה באמת, ואת מחזקת את זה, וזה באמת הנושא הזה של הציפיות החברתיות מההורים השכולים, לעומת התהליך התוך אישי שההורים עוברים, שהם קוראים דברים בחיים והילד איננו והחיים ממשיכים, וזה משהו שסוחבים באופן מאוד מאוד פרטי כל החיים. ולכן אני חוזרת למה שאמרתי קודם על החשיבות הזאת להיות מאוד רגישים להורה. אין גם בתוך המשפחה אנשים איבדו כל אחד דבר אחר, זה לא אותו דבר. ואנחנו חברה רב תרבותית בעצמנו, אז לא דומה משפחה אתיופית למשפחה דרוזית למשפחה חרדית, גם לא בתהליכי האבל בשום דבר. ולכן, וגם בתוך משפחה, כמו שאני אומרת, הדברים שונים. לכן אני חושבת שהדגש צריך להיות מאוד על רגישות, ולחנך לרגישות הזאת כלפי המשפחות. וגם כלפי המשפחות הפלסטיניות. זאת אחד מן הדברים שאתם מנסים לומר, שגם שם ישנם תהליכים, ישנו כאב. אנחנו יכולים לראות את זה בין היתר בטקס. אתם מנסים לשנות את כל התפיסה של שכול והתייחסות לשכול, באמצעות הטקס האלטרנטיבי שאתם מארגנים ביחד עם לוחמים לשלום כבר השנה העשירית, צריך לומר. הטקס הזה מנסה לשנות את התייחסות של הציבור הישראלי ואת המקום שלכם. המשפחות השכולות משני הצדדים בתוך הסיפור הישראלי והפלסטיני של השכול, באיזו צורה? התחושת השכול של אדם כמוני היא מעידה על זה, אומרת בעצם שאני פספסתי את תפקידי כאב, ו אבא צריך לשמור על הילד, וגם הפלסטיני יודע שזה, אלא מה, הוא נמצא, אין סימטריה, כן. בין השכולה אבל שלהם. אבל בטקס אתם כן שמים את הדברים על השולחן ביחד. אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית, וזה אולי, תודה לכם, דוקטור יונה ברגור, תודה רבה, טליה לבנון. ביום שלישי, ה-21 באפריל, ערב יום הזיכרון, בשעה 9 בערב, בביתן 10, שבגני התערוכה, תנועת לוחמים לשלום, ביחד עם פורום המשפחות השכולות, יערכו את טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני העשירי. הציבור מוזמן, ולבוא, להשתתף, למצוא, לקחת חלק, בשפה אחרת, באמירה משותפת אחרת. תודה רבה לכם. תודה לכם. זו חוויה קצת אחרת, הטקס הזה. ומשמעותי. מאוד. בהחלט. תודה.